אך, מה אפשר כבר לספר? שמעתי שהיא אחלה. תראי איך אני נראה, את אורגה לטעמים! אני מכירה את ירדן כבר מאז שאנחנו קטנות בערך בנות 3-4 כשעוד היה לנו שפם וגבה אחת. שמעתי שהיא חיה. ירדן נסיכה. ירדן נולדה נסיכה. ירדן נולדה עם כל העברות מסביב והפסמים. בסדר. אני חברת אמת. בהתחלה חשבתי שהיא קצת רוחשה, קצת רכה. ואחרי זה התקרבנו וגיליתי שהיא בחורה מדהימה וגם ליאור. גם שמו תימניה. טוב, זה היה מביך. ירדן מדהימה. ירדן נולדה הכי... בת, נסיכה. אנחנו מכירו, אנחנו תמיד מבלות ביחד, יוצאות ביחד, שותות ביחד. ירדן ורעות לימדו אותי לשתות. משוגעת. שהיא רוצה, היא יודעת. בעיקרון, היא לא אוהבת, היא לא רוצה, היא ממש לא כזאת. יהיו לה לפחות 3 משרתות, 3 עוזרות, אופר, הכל ביחד. אבל נסיכה. משוגעת פשוט, היא עושה שטויות, תמיד יורדת עלינו, צוחקת עלינו, מפדחת אותנו, זה ההבדל הקטן. אני רוצה לאחל לירדן מזל טוב, אל תעשו, אני לא אוהבת את המצלמות, בבקשה די. איפה הבנות הסתומות? איפה הבנות הסתומות? ואני מתה עליהם, ואני מאחלת להם את כל האושר ואת האהבה ושהזוגיות שלהם. היא רק מעוררת פינה להרבה זוגות איך צריכים להיות. מה, אני רואה שאני מדברת על זה? זהו, אני הכי מתרגשת בעולם. אני הולכת לבכות, להזיל דמעה, כל המייקאפ הולך לרדת, אבל אסור שזה יקרה. עכשיו את מתחתנת עם ליאור, חתיך אורז, בלונדין עם עיניים כחולות, ואנחנו רוצים ילדים בלונדין עם עיניים כחולות רוסים. אני מקווה שתעשה אותך מאושרת. וירדן שלי, אני אוהבת אותך יותר מכל דבר בעולם. ורק שתהיו מאושרים. המון אהבה, ושמחה, ובריאות, וכל מה שתרצו, אמן. אירוע הולך להיות מטורף. מלא צעירים, מלא אלכוהול, בלגנים, ריקודים, סלסולים, צהלולים. הולך להיות חבל על הזמן. שיהיה מדהים, אני מתרגשת בטירוף. מאחלת להם המון המון מזל טוב. ירדני, את מדהימה. את הבדודה הכי, הכי כיפית שיש. מודה לך על הכל, כל מה שעזרת לי. ואני מקווה שיהיה לכם חיים נישואים. בעולם, ואני אוהב. זוג מדהים, יהיו להם איזה 7 ילדים בכיף, בלונדינים, שוודים קטנים כאלה. היום יהיה אש. כל עד הבוקר. חולה לה. ירדן, מזל טוב, אוהבת אותך. צלצלים זל. הולך להיות מטורף. איפה הבנות הסתומות? איפה הבנות הסתומות?